בשנת 98 פגש את אמיר באחד מביקוריו בבתי הפצועים. חיים בר, שמשמש כיום כיושב ראש ארגון נכי צה"ל, הוא אדם עם נשמה גדולה שמקדיש ימים ולילות על מנת לדאוג לזכויותיהם של פצועי צה"ל, על מנת לשפר את איכות חייהם ורווחתם. נכי צה"ל, כך הוא אומר בכל הזדמנות, אינם זקוקים לטובות או רחמים, אלא להערכה על כך שנפגעו כאשר הגנו על המדינה. זה היה הלך הרוח שלו גם לפני 19 שנים, כשפגש את אמיר. אהלן, מה נשמע? אתה זוכר שהגעתי לך פה הביתה פעם ראשונה, לפני 19 שנה? באמת שאני זוכר. פגשתי את אבא שלך, ציוני אמיתי. ואתה איפה היית? מצאתי אותך יושב בחדר סגור. זו הייתה, באמת הייתה תקופה ממש ממש לא פשוטה. ישבתי בחדר וכל הזמן טעיתי ככה. הרגשתי שיש בי יכולות, אבל לא מצאתי דרך איך להוציא אותם. כאילו כל הכבישים היו סגורים בשבילי. הרגשה הזאת ליוותה אותי המון זמן. מה שאני זוכר מהתקופה הזאת איתך, כשבאת ודיברת איתי בגובה העיניים, כאילו אתה היית מהארגון, אני יודע, מכל ה... ובעצם מישהו שמדבר איתי בגובה העיניים ואומר לי, בוא נע, אתה כן מסוגל, אתה כן יכול. תראה, אני הייתי בטוח לך, שמעתי אותך מדבר בנחישות, וראיתי את הכיף שלך. ידעתי שעומד מולי מישהו שיודע מה הוא רוצה. ומהרגע הזה עשיתי את כל מה שאפשר כדי לקדם אותך. ללכת ללימודים, לקבל מלגות, להתקדם, לעשות תואר ראשון, לעשות תואר שני, לעשות דוקטורט, לעבוד, לעבוד כעובד סוציאלי, לתת עזרה. אני חושב שאדם שהוא משכן אחרים, זה באמת האדם ששוקם. אתה יודע, יש משפט שאומר שטיפול זה עניין של זמן, ולפעמים עניין של הזדמנות. ואתה היית הזדמנות. אמיר וחיים, בבקשה. לא פשוט להיות שייך לקבוצת מיעוט.